כמו שידוע לכם, שמי בטי קזין, זה שם הנישואים שלי, אבל נולדתי רוזנבאום. אז אני אומרת תמיד, יש אימא, לכל אחת אימא אחת, אבל לי היו שלוש אימהות. האימא הביולוגית, האימא שהסתירה אותי, והאימא שחינכה אותי. אז קצת רקע על המשפחה, ואני לא צריכה להיכנס להיסטוריה של יהדות הולנד, אתם בטח מכירים ואפשר למצוא את זה בוויקיפדיה, הכניסה של יהדות ספרד אחרי גירוש ספרד, והם התיישבו במיוחד באמסטרדם, וגם כן הכניסה של יהדות מזרח, פולניה, לטווה, רוסיה, etc. ואלה היו בעצם שתי קהילות נפרדות, והם גרו בהולנד, אבל אחרי מלחמת העולם השנייה, שכל כך הרבה יהודים נספו, אז התקשרו אחד יותר עם השני. אז הוריי באים בעצם ממזרח הולנד. קודם כל אבי, הוא היה בן של משפחה של סוחרים בצפון הולנד. אבי למד רוקחות בעיר חרונינגן, אחרי שהם עברו מכפר קטן, ועשה סטאז' בדרום, והוא הכיר את אמי. הוא היה בן יחיד. אמי באה ממשפחה גם כסוחרים יותר בטקסטיל, והיה להם חנות, קודם כל הלכו לאיכרים, שיטה ישנה, והם שניהם התחתנו בעצם באוגוסט 1940. זאת אומרת, זה היה כבר בתחילת המלחמה שהגרמנים פלשו בהולנד במאי. הייתה חתונה די גדולה, רק רגע, לפי הזמנים האלה, וכאן יש תמונה, הקלה והחתן באמצע, ועל יד המשפחה וצעירים וכל. אני יכולה לשלוח לכם את זה בוואטסאפ, באימייל. היו בערך 35 איש בחתונה, קטנה בכלל המצב, ורק 15 שרדו את המלחמה. הוריי התיישבו באמסטרדם, שם אבי התחיל, היה רוקח, הוא קיבל שכר, אני לא יודעת, בית מרקחת, במקום הכי יפה באמסטרדם. יש שם, אם אתם מכירים את העיר, יש שם נחל, קוראים לזה אמסטל. בזמנו שהיהדות מספרד התיישב במקום הקטן הזה, בנו סכר, דם. ואז אמסטל, זה, קראו את זה אמסטלר דם. וזה קשה, אז הפכו את זה לאמסטרדם. היהודים מדברים בעצם על מוקם. מוקם זה בא ממקום. ויתר ההולנד, איך קוראים את זה? אומרים מדינה, מדינה. זאת אומרת, הוריי באו בעצם מהמדינה והתיישבו במוקם. ככה מדברים עד היום בעצם בשפה ההולנדית היהודית.
אוקיי, אז אני, אנחנו גרנו ביונס דניאל מאיר פלן, זה כיכר מרכזי באזור של הבית כנסת הפורטוגזי, הספרדי, הסנוחה. ועד היום אתם יכולים לבקר את המקום הזה, זה, יש שם אוסף של מנטוס, תלבשות של ספרי תורה, וארכיון ספרות פנטסטי, ובאמת מקום כדאי לראות. קוריוז, בבית כנסת הזה אין חשמל, זאת אומרת בעולם הגדול אין חשמל, בקר מאוד בחורף, לכן התפילות הגדולות מתקיימות שם, אבל ליתר תפילה במקום קטן בתוך הקומפלקס. אז מהבית שלנו ראינו בעצם הצנוחה והסתכלנו לכיכר. אני נולדתי בבית חולים הספרדי, שזה קרוב מאוד, ודודתי, בת דודה של אבי, היה רופאה והיא הייתה בלידה, וכמה אנשים שהכרתי. שהגעתי הביתה, ואז משהו מאוד נחמד, אמי התחילה לכתוב יומן. אני בעצם התגלגלתי בחיים כל כך הרבה, שאף פעם לא התעניינתי בסיפור המשפחה. אני למדתי, עברתי, עליתי ארצה, עבדתי כאן, התחתנתי, ילדתי וכולי, כל המסלול, אבל בעצם מי אני לא ידעתי. עד שבעצם באתי לוועידות של יתומות מלחמת עולם השנייה, ואז נזכרתי שהבאתי מהולנד קופסה גדולה עם כל מיני ניירת שהיו באיזה מקום שמור, ושאני הרסתי את כל חפציי, אמרו, למעלה יש עוד הרבה דברים של רוזנבאום, רוזנבאום זה שם הלידה שלי, תקחי את זה גם כן, כמו שהוא שמתי את הכל בקופסה, הבאתי את הקופסה, עברתי הרבה פעמים דירות, הקופסה הולכה איתי, ואז ככה. אז כל הסיפור ואת כל הידע זה בעצם מאז שהילדים עזבו את ביתי. אז כאן יש לי את האוריגינל, בייבי בוק. וואו. אתם רואים? כן. וזה... זה הדף האחרון, זה עם תמונות וכל מיני דברים. אבי היה מצלם את הכל. וואו, איזה יופי. מה? מדהים לראות, כן. כן, זה ממש האוריגינל, אני מאוד שומרת. ואז בוועידה ביקשו שאני אכתוף את זה באנגלית בשביל הוושינגטון הולוקוסט מוזיאום, אמרתי בסדר. אז בעצם התחלתי לקרוא עליי, אני בכלל אף פעם לא התאמצתי. ומאז אני בעצם בתוך הסיפור, אני חוקרת, זאת אומרת חוקרת, עכשיו עם אימייל, וואטסאפ וכל האמצעים, יותר קל למצוא משהו, וזה קורה הרבה פעמים שכותבים, בטי, את הנכדה של איזק רוזנבאום, הסבא שלי, ואז יש הרבה סיפורים שבכלל זה נופל מהשמיים. אוקיי, מה הסיפור? אמי כתבה את היומן,
צורה מאוד פואזית. היא לקחה את הדמות שלי כראש החשוב ביותר. זאת אומרת, היא כתבה את זה בעצם בשמי. ואיך אני מסתכלת לעולם, ומה קורה, והיא כתבה כל כמה ימים, בדייקנות, כמה אני שוקלת, כמה אני אוכלת, מה אני אוכלת, וכל הפרטים. המעניין ביותר זה שבעצם לא כותבת על המלחמה. אתם יכולים לקרוא את היומן, ואתם בעצם לא יודעים שיש מלחמה. כמובן יש עוצר, יש דברים כאלה שאי אפשר לטייל בלילה, אסור זה, וזה אי אפשר להסיק, אבל בדרך כלל ככה. אבל יש לפעמים דברים שרואים. יש תמונות של סבא שלי מחונינגן, סבא שלי מאיבך, מאמא, נפטר כבר לפני המלחמה, נשארה סבתא, אז רואים תמונות, אבל פתאום רואים שנסענו צפונה לבקר את הסבים, אז רואים את הסבא עם טלאי, טלאי, אז רואים, זה מלחמה, אי אפשר להוריד את זה מהצילום, וזהו, אבל הכל כתוב, נחמד, אפילו כרטיס רכבת, השר הראשון שסיפרו, חנוכה, רואים חנוכיה, הכל, נורא נחמד, היומן זה משהו, גם כן התמונות וגם כן את המלל, משהו מאוד יפה. בסוף יש תמונות שלי בת שנה, כנראה איזה צלם מקצועי צילם אותי, היה יום הולדת, כולם שבאו חתמו מאלה, אז אני אפילו עוד ראיינתי רופא שהוא היה חבר של אבי, פרופסור גיטר, הוא הקים את המחלקה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, והוא ברח לדרום אמריקה, הקים את אקדיאם עם כמה משקיעים. מאוד מעניין, אבל זה רק הרבה, לפני הרבה זמן, ולא הספקתי את הכל. פינקו אותי ביום הולדת כמה שאפשר, אבל אמא כתבה מאוד יפה, שהמתנה הכי יפה שאני מקבלת, זה עוד בעשייה. אבל הלכו לשוק, יש השוק המפורסם ואטרלו פלן על ידינו, והם בדקו ובחרו איזה אח או אחות, אבל הידיים עוד לא בסדר, וזה צריכות לגדול, אבל בהקדם יבוא אח או אחות. אוקיי, אז הבנתי, אני אף פעם לא ידעתי שהיה לי אח, אבל הבנתי שזה צריך לבוא. אז הוא נלט בפברואר 43. מבחינת מלחמה היה מאוד קשה, אי אפשר להסתובב, היו רזיות, ואנחנו גרנו על יד הכיכר הידוע, יונס דניאל מאירפלן, איפה שהתאספו הרבה אנשים, וגם כן שם היה שביתה בפברואר, מה שבהולד בעצם אף פעם לא עשו שביתות, וזה עד היום ידוע, את השביתה של פברואר, ואז המשפחה מהמזרח אמרו, אתם צריכים להסתתר, לעזוב. אי אפשר להישאר כאן, שם, אבל אמי לא רצתה לעזוב לפני הלידה. אבי היה, כמו שאומרים עכשיו, בן אדם חיוני, כן? אז הוא קיבל ספר, אם אתם יודעים מה זה ספר, זה מהיודנראט. אתם יודעים מה זה יודנראט? כן. אוקיי. אז בכלל שהוא רוקח, אז
יש עוד עדות מכמה אנשים שסיפרו לי שאנחנו נפרדנו, זאת אומרת, אמי ואחי נסעו מזרחה בכפר על יד כפר לידה של אמי, ושם הם הסתתרו אצל עיקר, יחד עם אח של אמי וארוס של אחות של אמי. אז בכל זאת, ההולנדים, יש להם שם טוב, אומרים שהם היו מצוינים, זה לא נכון, זה באמת לא נכון. אז בשביל כסף היו מוכנים הכל. והגרמנים, היה להם שיטה לתת להם כסף כדי להלשין על יהודים. אז בן אדם שהכיר את המשפחה הלשין, ואז האח אמי הוא ברח, ונשארו רק אמי עם התינוק והארוס, הוא היה הונגרי בהכשרה, נלקחו, והיו עוד אנשים שהציעו לקחת התינוק, אבל זה לא הסתדר וזהו. תראה, אמי כבר אמרה שלום אליי, שאני הלכתי למקום אחר, שנספר אחר כך. אז הם הלכו לווסטרבורג, נשלחו לווסטרבורג עם שוטר. וסטרבורג זה היה מחנה איסוף של כל יהדות הולנד. היו עוד כמה מחנות, אבל זה היה המחנה המרכזי. ומשם הגרמנים דרשו, ביום שני עשו רשימות של יהודים, ביום שלישי, כל בוקר יום שלישי, יצא רכבת עם היהדות, שהיו צריכים ללכת למחנות עבודה, אבל בעצם הלכו ישירות לסוביבור, לשריפות, בלי חוכמות. היו רכבות שהלכו לאושוויץ, הלכו כמה רכבות לטרזיאנסטאט, אבל זה לא בסיפור שלי. אז אמי, מתוך כל הניירת, מצאתי עוד מכתב, וזה פורסם גם כן ביד ושם, אם אתם מחפשים רוזנבאום. בעצם המכתב האחרון שלה, מהבית, איך קוראים? הכלא, מהכלא בניידה, זה מאוד רגיש. כשקראתי את הפעם הראשונה, ממש דמעות ירדו לי מהעיניים. מאוד יפה, אז אני לא צריכה להראות את זה, אבל תסתכלו באתר של יד ושם ותמצאו את זה. כמו שאמרתי, בשנים האחרונות אני מקבלת כל מיני חומרים, אז קיבלתי גם כן בשנים האחרונות עוד גלויה ממנה, שכנראה היא שלחה ברכבת, או אני לא יודע איך שהוא, זה הגיע לאן שהוא, והיא כותבת שהיא נוסעת מזרחה, עושה עוד איזה ציור, ומקווה, תמיד האופטימיות שלה מקווה להתראות בעתיד, בבריאות טובה, והיא כתבה גם כשהיא לא ראתה את בעלה. אבא שלי בעצם היה, קוראים לו אפרים יצחק לוי רוזנבאום. אבל זה ארוך, ואז אומרים אל. אני קראתי את הבחור שלי אייל, שזה גם כן א' י' ל'. הוא היה טיפוס מיוחד, אני לא הכרתי אותו, אבל מכל נפגשתי עוד עם שתי נשים אחרי המלחמה, הרבה בזמן אחרי המלחמה, והיא סיפרו, אני הכרתי את האבא באוניברסיטה, הוא שחף את הספרים של מישהי, היא מאוד נאה, ומישהי אחרת היא אמרה, כן, אני יצאתי עם אבא שלך, אבל אמא שלי לא הסכימה, כל מיני סיפורים כאלה. הוא לא היה יפה, אבל כנראה מאוד חכם, מאוד ישר לעניין.
הוא למד, חיפשתי את התזה, כמו רופא, גם כאילו רוקח. כותבים תזה, אתם יודעים מה זה תזה, כן? אז באוניברסיטה אין. אז חיפשו, ואז בכלל הוא לא למד רוקחות, הוא למד בעצם לתענוג מתמטיקה ופיזיקה. אבל הוא רוצה להיות רופא, אבל האבא שלו, סבא שלי, אמר, כרופא זה לא עסק, לא מרוויחים וזה, זה, אתה יכול להיות עני, תעשה משהו ביזנס. ואז הוא לקח בכל זאת משהו ברפואה, אז לכן הוא בחר להיות רוקח, ועשה עוד קורס רוקחות, אז לכן הוא רוקח. איפה את היית בזמן המלחמה? אז אני אגיד לך, אז אבי עם השפר נשאר באמסטרדם, לא רצה ללכת, שהוא אמר, אמרו לי את זה גם כן, שהוא צריך לטפל בחולים היהודים, שגויים לא יכולים לטפל, אז הוא נתפס בשימוש באלכוהול. אז הוא גם כן נשלח דרך וסטרבורג לסוביבור. אוקיי, עכשיו באים אליי. אני נשלחתי לאייברכן. זה כפר איפה שאימי נלדה, וכל האחים... בת כמה היית שנשלח לשם? ב-43, שנתיים, משהו כזה. לא זוכרת. אז אמי באה מבית של 6 אחים, ו5 הסתתרו ושרדו. אז דרך הכנסייה הפרוטסטנטי, באתי למשפחה, ואביו, אף המשפחה, הוא היה מזכיר הכפר. ובאפשרותו היה לעשות לי תעודת זהות מזויפת, ולתת לי את כל הניירת שצריכים בעצם כדי לשרוד. יש לי כאן, ממש יש לי כל מיני, ניירת. זאת אומרת שם, איפה שנולדתי, וזה בחנט, בבלגיה, ונתנו לי שם אחר, תאריך לידה אחרת, וזה בעצם הדוקומנט שהציל אותי, שכל פעם באו לבדוק בבתים מי מה, והאנשים בכפר ידעו שאני ממשפחת ציון, מהמשפחה של אמי, אבל מה, יש דוקומנטים, ואי אפשר להתווכח על הבורוקרטיה, וזה ממש הציל אותי. אז אני נשארתי שם, שיחקתי בחוץ עם הילדים בסביבה, והיה לי טוב, תראה, אוכל לא היה משהו שהיו צריכים לתת יותר אוכל, שבמסתור הרבה פעמים היו אנשים שבאו ללילה כדי לקבל תעודות, ואחר כך הלכו הלאה. מה זה? The meeting has been upgraded. אוקיי. אז ככה סיפרתי לנכד של אב הנוצרי, תראי, האמא, היא הייתה כבר אמא השנייה, כן? אתם מבינים את זה. מאוד אהבתי את זה, היא הייתה ממש אימא חמודה, והיא גם כן הייתה מאוד, ממש חמה, באמת אימא. אז היא הייתה מורה לעבודות יד, אז ככה אני למדתי ממנה. אני לפעמים שהיו יריות או משהו כזה, ישבנו למטה במרתף, מתחת למטבח, וסיפרתי פעם אחת לנכד, אני לא מבינה, אבל אני שמעתי דיבורים בשפה זרה,
הוא אמר, אז כן, זה היה אנגלית. בדרך כלל, שתפסו איזה טייס או משהו כזה שנפל, בא אלינו, קיבל בגדים, ניירות, תעודות זהות וכל מיני, וביד המחתרת הביאו אותו הלאה. למה? הגרמנים חשדו בבית שלנו, וכל פעם באו לבדוק. האבא הוא מוכר ביד, שניהם מוכרים ביד ושם, והוא בעצם נתפס פעם אחת על ידי גרמנים, הוא גנף תעודות וכל מיני, הרבה דברים כאלה קרו, ואז הוא הרגו אותו בשישי ביוני 44. וואו. תאריך מיוחד. אתם מכירים את התאריך? לא, לא מכיר. זה הפלישה בנורמנדיה. אז אני ביקרתי בבית קברות, בית קברות מיוחד בהולנד, בדיונות, כן, על יד הים, מאוד יפה, ואז ראיתי, הוא היה בן 40, הוא היה שני ילדים, בת ובן, ורואים שהוא בעצם בעל משפחה, מבוגרים, מבוגר, היו כמה מבוגרים, רוב הקברים היו של סטודנטים, בני 18, 19, הם היו מאוד פעילים, שאי אפשר היה ללמוד באוניברסיטה, מצבים לא טובים, אז אני ממש ביקרתי שם. אוקיי, אז אחרי המלחמה, האח של אמי, כולם הופיעו כמובן, והבית של איפה שהוסתרתי היה באותו רחוב כמו המשפחה ציון, המשפחה שלי. אז הלכתי מהאימא השנייה לבית השני בעצם כל יום. הייתי, לא זוכרת איפה שנשנתי בדיוק, אבל הם בנו את העסק מחדש, והאח התחתן, הייתי בחתונה, ואני באתי לגור שם. זה היה הבדל בוודאי, שאצל האמא השנייה הלכתי כל יום, אחרי כל יום ראשון לכנסייה, אכלתי את הכל וזהו, אז פתאום אני באה למשפחה יהודית, ובנוסף לזה, אם שמרו איכשהו כשרות, אז פתאום זה אסור וזה אסור וזה לא מותר וכל מיני דברים כאלה. היה קשה המעבר. גם כן הוא התחתן עם האישה השלישית, היא עלי האימא השלישית. זה לא זהו זה בדיוק. עברתי תקופה מאוד קשה. הייתי הרבה פעמים אצל האימא השנייה, אבל גם כן בבית ספר, נכשלתי בכל פעם, נדמה לי קשב וריכוז וכל מיני בעיות פסיכולוגיות עברו עליי, ובזמן הזה לא דיברו בכלל. בקושי ידעתי מי אני, כל כך הרבה שמות, ואז בכיתה לגן לא יכולתי ללכת, שזה אלה נוצרים, ואנחנו, אז זה לא מתאים לי, כל מיני. אז בכיתה א' קיבלתי פתאום מחברת, וכותבים בטי רוזנבאום, אמרתי, זה לא אני, מי? אז היו איזה יהודי זקן סיפר לי שהיו לי בבית הורים, והיה מאוד מבולבל, האנשים ששרדו את המלחמה לא דיברו, לא סיפרו לי כלום, לא שהיה לי אח, לא, שום דבר. זאת אומרת, תקופה ארוכה בכלל לא ידעתי בעצם מי אני. זהו, עברתי בתי ספר, תיכון, בקושי הסתדרתי,
ב-18 שהייתי כבר עצמאית, כבר לא רציתי להיות בכפר, ששם היו שני משפחות יהודיות וזהו זה, אז תמיד הייתי צריכה לפגוש יהודים בעיר אחרת, וזה היה, הייתי חברה בהשלשלת, מאוד דתית, בני עקיבא, גם כן נחמד, הבונים, הכל, הכל, הכל. אז בסוף הדבר הגעתי לאמסטרדם, ולמדתי, לא ידעתי לבשל, אז למדתי בבית ספר למשק בית, ונכשלתי, ממש נכשלתי, אני יודעת, לבשל למדתי. ואחר כך לא ידעו מה לעשות, אז שלחו אותי לאיזה בית ספר למזכירות, הסתדרתי בקושי, אני ממש חגגתי באמסטרדם, עשיתי הכל מה שאחר, הייתי בורה דרך ועבדתי כמלצרית וכל מיני הרפתקאות. ואז מצאתי עבודה בשגרות ישראל בהאג, והיה לנו שגרי יוצא מן הכלל, בון ויבר וזה סידור. בן אדם שראה את העולם, הוא נולד בברלין ממשפחה ידועה, ואחיו היה צייר ידוע, והוא היה באומנות. ואם הוא צלצל, הוא אמר, בטי, תתקשרי למלכת הולנד, אני התקשרתי, וזהו. היו זמנים אחרים לגמרי. ואז הכרתי עוזי נרקיס, הוא היה, נספח צבאי מפריז, הוא בא הרבה פעמים, היינו ידידים טובים, הוא אפילו, אני זוכרת, הוא לימד אותי לאכול ארטישוקים, משהו אני מאוד אוהבת. וזהו, לא ידעתי מי, מה הוא, אבל אחר כך קיבלנו סידור עזף, וקיבלנו את, איך קוראים לו? דוד שלטיאל, שמעתם עליו? שם מוכר, כן. וואו, וואו, וואו. הוא יהודי ספרדי מהמבורג, אומרים שהוא בכללו נפל ירושלים, תקראו את זה. אז בדיוק זה היה בזמן הדודאים. אתם זוכרים את הדודאים? כן. אז היה שיר הגנרל המקסיקני, ואני הייתי בדיוק בארץ להסתכל וזהו, לקיר, ואני שרתי את הגנרל המקסיקני, יאללה, הוא יכול להרוג אותי, שזה הוא היה, שמשרד החוץ שלח אותו למקסיקו. אבל מאז הקשרים לא היה טוב לי בשגרות, אז צלצלתי פעם אחת לעוזי בפריז, הוא אמר, מחר אני בא. אז אמרתי, עוזי לא טוב לי בשגרות, אני רוצה משהו מעניין, אולי איזה שגרות אחר. הוא אמר, לא, מה פתאום, תסיע ארצה. אז בזמנים האלה, בלי ניירת, בלי זה, בתוך שבוע ימים הייתי באולפן עקיבא בנתניה, ואחר כך שאלתי, למה אני צריכה להיות באולפן? אני כבר יודעת עברית, אני למדתי דקדוק וזהו, לדבר לא כל כך, אבל הבנתי את הכל. אז אני לא יודעת, אתם אולי לא מכירים, עשיתי צעדות, צעדת ירושלים, חפרתי במצדה, היה נהדר עם יגאל ידין וכל בישמי וכל ערב הרצאה. אז ככה, אז טיילתי וזהו, הגעתי, רציתי לגור ברמת אביב, היה לי כבר מקום ואת הכל, טיילתי יום אחד והגעתי לקיסריה, אז חיפשתי חפירות, מצאתי את המלון, אז משם עבדתי שנה או משהו כזה, אצל כל מי ומי, שידעתי שפות, אנגלית, עברית, עברית ככה, צרפתית, גרמנית, אז היה כיף, היה כיף. אז בכל זאת נמאס לי, הלכתי למלון הילטון, ואחר כך, כן, סיפורים כאלה, ששת ימים,
אז עבדתי עם עיתונאים בבית סוקולוף או משהו כזה. היה לי אוטו. זה, אני הייתי רווקה עם אוטו והסתובבתי, ועזרתי לעיתונאות. גם כן הכרתי הרבה אנשים כבר דרך השגרות, והיה מאוד מעניין. וזהו, אז התגלגלתי. אף פעם לא התעניינתי בניירת שלי. התחתנתי, ילדתי, ואז התחלתי לחקור מי אני, וזהו. זה בעצם הסיפור שלי. בטי, תוכלי לספר על המשפחה שלך היום? יש לי 4 ילדים. אני לא יודעת אם אני אימא טובה, שאני לא ראיתי את זה, הם מאוד אוהבים אותי. הבן הבכור, קוראים לו אייל, והוא נשוי וגר בלונדון. היו לי הרבה הרפתקאות איתו, בעלי היה אמריקאי, אז הוא לא הבין בכלל על השואה. אז, ואייל למד בבר שבע פיזיקה, ואחר כך, הוא תהיה לבי בדרום אמריקה, אז בדרך הוא קפץ לניו יורק, אז חמתי אמרה, למה לא תמשיך ללמוד? מה, לטייל בעולם? אז הוא נרשם ל-NYU, למד פיזיקה, עשה שם דוקטורט, מאוד מרשים זה היה הטקס, ואחר כך פוסט-דוק באוסטרליה, וטיילנו, ניו זילנד, הונג קונג, באמת נחמד. אבל עכשיו הוא רציני, הוא התחתן, הוא גר בלונדון, ועובד, השבוע מתחיל מהבית, עובד מהבית, עבודה חדשה, אם הוא מקבל מחשף, אני יודע מה, כול... זמנים אחרים. ויש גם נכדים, נכון? הבן השני היה לו מאוד קשה בצבא, חובש, גולני, חזר לתשובה, הוא הלך למכון מאיר בירושלים, אז כיוונתי אותו קצת לבני עקיבא, לא לחרדים, ואחרי זה הוא התחתן עם בת תימניה, מאוד נחמדה, חמולה אחרת לגמרי, אבל מה דוד אחת שלה, ובחתונה הוא בא, אז הוא בא עם ניירות ועניינים, מי זה היה? המעגל נסגר, הוא היה השומר של אייכמן. וואו. שמה קרה? על אייכמן הרבה אנשים שמרו, וכולם רצו להרוג אותו. אז לקחו שוטר תימני, מה הוא ועם השואה? אז הוא עשה מחקר ומדבר על זה, עכשיו הוא כבר חולה, אבל היה נורא נחמד לפגוש אותו, ככה הצטלמנו בחתונה או משהו כזה. וואו. וזהו, אז לאילן הוא למד טכניון, הוא מהנדס חשמל, הכל במחשבים, הוא עובד מהבית כמובן, וזהו, 6 ילדים. וואו. אז הבן השני זה מיכה, מיכה לפי האח שלי, והוא לא אהב את הארץ, כל כך הוא יתה אמריקאי, הוא למד ברוטגרס, מחשבים, בעלי היה איש מחשבים, אחד הראשונים שכתב תוכנה, בכל השפות הוא למד, והוא עבד באלסינט, ועברנו לארצות הברית זמן מה, אז ככה יש הרקע. אז מיכה עובד ממש בבית, הוא עובד באמזון, זאת אומרת, have everything online, you know. לא נשוי, ויש לי בת חטווה, קוראים לה חטווה יוהנה, מהאימא שלי, והיא גם כן אונליין, גם כן, לא יוצאת מהבית בכלל. טוב.
טוב, זה כולם עכשיו. מה? כולם עכשיו לא יוצאים מהבית, כן. כן, אבל עקרונית לא צריכים. ובטי, אולי לקראת סיום, מעניין אותי לשמוע איך את רואה את המדינה היהודית, מדינת ישראל, לעומת מה שאת עברת, מה שההורים שלך עברו. איך מרגיש לך לחיות במדינת ישראל כיום? תראה, אני יותר ישראלית מהולנדית בעצם, אף הפי שיש, אני סופרת תמיד עוד בהולנדית. כיום, תראה, אני אומרת לילדים תמיד, מיוחד אתם, קודם כל, במיוחד אצל החילונים, לא שומרים כל כך על המסורת. אני לא מדברת על אוכל וכל דברים כאלה, זה כן. אבל לפעמים כשאני באה למשפחה, לא זוכרים כבר שצריכים שתי חלות. Mm-hmm. עושים קודם כל את הברכה על היין, הקידוש. מתלבשים יפה מסביב השולחן. קמים שעושים קידוש. נוטלים ידיים, אחר כך את החלות. אצל הרבה משפחית, אני לא רוצה לפגוע. הטלוויזיה עדיין עומד. עדיין משחק. רוב החבר'ה באים עם הטלפון. נכון. מדברים עוד. היה לי חברה דתית, והילדים לא. אז היא אמרה, אני לא באה לילדים. באותו כפר. אמרתי, למה? היא אמרה, אני לא יכולה. הטלוויזיה עובדת, הטלפונים עוד עובדים. זה עולה. היא באה ממשפחה מאוד דתית. והם למדו את זה, אבל אני לא יכולה. למה לא לכבד את זה? יום שישי, זה בעצם את הערב היחיד שאפשר לשבת, לבוא לאיזו שיחה, סתם, סתם, על תותים, על לא משנה מה, שכל אחד מדבר ויש את הריכוז של השיחה. למה לא? אי אפשר שהבעל הבית אומר, כאן יש סלסלה, תשים את כל הטלפונים, נסגור, שעה למשפחה, אפילו לקמור את זה עם שיר. אז לא שיר המעלות, אז משהו אחר, משהו נחמד, משהו משפחתי. תראה, אני בשתי אולמות, אצל הדתים, אצל הבן שלי, אני סוגר את הטלפון לפני שבת ואחרי שבת, לא קורה כלום שלא מדברים כל הזמן. בבית שלי אני עושה מה שאני רוצה. זה חופשי, אבל התענוג להיות ביחד, זה מאוד חשוב. לכן יש לי תמיד את המסג' לילדים, ועכשיו לפני הקורונה הייתי בארצות הברית, נתתי הרצאה עם פאוורפוינט, כן, עם כל התמונות שלי, נתתי בבית ספר חילוני, זאת אומרת חילוני, פאבליק סקול, לא יהודים, כמה יהודים, כמה ישראל, לא חשוב, אבל מיקסט פאבליק. ומאוד התרכסו, ואז אמרתי, תראי, זה לא משנה מאיפה אתם, מקולומביה, מקסיקו, כן, או מכל מקום, או היה אחת הודי, אמרתי מאינדיה, אבל תעשו לי טובה. תדברו עם הסבים, תשאלו על החוויות שלהם בחיים, מאיפה באים, מה היה טוב, מה קרה, איך זה היה. שזה גם כן קרה לי, בזמן שיכולתי לשאול את המבוגרים, לא ידעתי מה לשאול. אבל אחר כך שרציתי לשאול, שהיה לי את היומן ואת כל הניירת, לא היה מי לשאול. ואז, זה משהו מאוד יפה. אני קיבלתי פק, חבילה,
כזו של מכתבים עם ציורים, גברת קייזן. מאוד התרשמתי, ואני התקשרתי לסבא שלי, ודיברנו, וזה היה חוויה, כל כך הרבה פידבק קיבלתי, וואו, זה היה נורא נחמד. זה באמת היה כיף. איזה יופי. אפילו בתקופה הזאת של הקורונה... מה? בתקופה הזאת של הקורונה זה אפילו עוד יותר חשוב להתקשר ולדבר עם הסבא והסבתא. כן. מיוחד, תראה, הנכדים שלי עוד מאוד קטנים, הגדול עכשיו היה בר מצווה, לא יכולנו לעשות שום דבר. מאוד חשוב להתקשר לבודדים. אני לא נכנסתי לדפרסיה, יש לי כמות של דברים שאני צריכה לעשות, טלפונים וכו'. אבל לכן, מאוד ואני מתקשרת להרבה חברות בודדות, הרבה. מאוד קשה להם. זה לא מצב פשוט, ויש לי שיחות. אבל לכם, ציר בן כמה אתה? אני בן 30. משפחה, נשוי והכל? כן. כן. כן, אבל בכל זאת, כמו שעושים בעבודה של שורשים בבית ספר, צריכים לדבר ולעזור, אז עכשיו יש הרבה זמן לבדוק, לראות תמונות, לעבוד על הידע. אני עכשיו יש, אני אהבתי מאוד לצלם, אני כמויות צילמתי, ואני אגיד לכם אמת, שעכשיו אני עושה סדר קצת בחיים שלי, גם כן אפילו עם הניירת, יש לי קופסאות של צילומים, ולא בא לי בכלל לארגן, אז אני כותבת אחרי הצילום בדיוק איפה זה היה, מה זה היה. כל יר שאני רואה, שאולי זה חשוב, אני לא זורקת, אחרי מותי יכולים לעבור את זה, או לזרוק או לקרוא את הכל. אבל חוויות כאלה בחיים, אז אני כותבת שהם שוכחים כבר. וזה חשוב. כן, לדורות הבאים. דיברת הרבה על זה שלקח זמן עד שסיפרו לך, עד שאת גילית על הסיפור שלך, כמה זמן לקח עד ש... מה, אני לא הבנתי אותך. מה? היום מספרת לי את הסיפור שלך, ואת מוכנה שמתפרסם, כמה זמן באמת לקח עד שהתחלת לדבר על תקופת המלחמה? לא הבנתי. רוצה שאני אסביר? היא שואלת כמה זמן לקח עד שהתחלת לדבר בכלל על כל הסיפור שלך, מאז שגילית עליו בכלל, שהתחלת לספר למי שרוצה לשמוע. אתם, תראה, קודם כל הייתי בת מאוד ביישנית, שאתם לא רואים את זה עכשיו, אבל שחברים היו יושבים מסביב, תמיד ישבתי, שתקתי, חשבתי, ולא אמרתי מילה. אני בזיכרון, אתם צעירים, אתה זיכרוני? אני לא. אוקיי, בזיכרון הוותיקים יודעים שאני מזכירה, ואחר כך חילקתי דואר. אז הרבה פעמים שאלו אותי בשכונה, נו, יש משהו חדש? ואז התחלתי לכתוב את זה, הוצאת עיתון. אני תמיד הוצאתי עיתון, תראי, זה קצת אומנותית, תמיד הוצאתי עיתונים, עיתון משפחה, בכל חתונה של כל בדודה. זה היה מסורת גם כמשפחה, ועשיתי את זה מאוד יפה. וקודם כל פלקטי, ואחר כך עוד דפוס פשוט, ותראה, גם כבבתי דפוס התפתח את, את העבודה. ובעלי היה פעם אחת עובד באמניר או אליאנס, אז לילה אחת הלכנו למדפסת והדפסנו את כל העיתון, 250 עתקים, וחילקתי עם הדואר. עלי, בסוף הדבר השתכללתי, אבל הוצאתי עיתון, ומכרים אותי.
אבל לא יכולתי לדבר, אבל אנשים נתנו לי מאמרים מאוד מעניינים, באמת, ברמה, בלי רכילות, כן? בלי פוליטיקה, יותר אומנות. ואז פתאום מישהו פנה אליי, בטי, אולי תעשי קורס. ואז אני ממש אהבתי את זה, כדאי לקרוא. גדעון רייכר, שמעתם עליו? וואו, איזה קורס. אנחנו צחקנו, שכפנו מתחת השולחן, מרוב צחוק. הוא היה כל כך, אני נפגשתי איתו פעם אחת, גם כן פרטי. היה נהדר. ומאז אני התחלתי לדבר. אני יכולה לגשת שוב רק לראש הממשלה, ולדבר, להוציא מילים, וזהו, זה, ואין לי... אין לי שום ביישנות, זה ממש, זה יצא לי ולא אכפק לי וזה לא מעניין אותי. אז ביקשו שאני אספר סיפור וזהו זה. אבל מאז אני, בהרבה בתי ספר, אני נותנת, בניתי עם אייל, הבן שלי, פאורפוינט, שיחה, כתבתי את זה יפה, לפי סדר מסוים, מה חשוב להגיד, וזהו זה. אפילו נתתי, אני מדברת גרמנית, ונתתי הרצאה בבית אל, בבית ספר של הגרמנים, כאן בזיכרון. מאוד אוהבים אותי, וזה היה נחמד מאוד. זהו. אז, אבל כדי להיות דייקנית, נתתי את הכתוב, כתבתי את הכל, נתתי את זה למישהו שיודע גרמנית טוב, הולנדית, וזהו, אז מבחינת דקדוק זה יצא טוב. פעם אחת נתתי הרצאה בבית כנסת שלנו, אני לפעמים הולכת, וזה היה מאוד נחמד. נסעתי פעם אחת עם בית ספר תיכון של זיכרון לפולניה, אז היינו עם 5 אוטובוסים, אז שאלתי, מה אתם רוצים לשמוע סיפור שהיה לנו כבר נמאס? ואתם יודעים, כל הזמן את המדריכים מדברים, ואין סבלנות. לקחתי את המיקרופון, סתם סיפרתי להם סיפור מאוד נחמד, וזהו, צחקו ונהנו. ועדיין אני מקבלת חיבוקים בזיכרון מכל האלה, אני לא זוכרת בדיוק. וואו, בקי, תודה רבה, המון תודה, באמת. בסדר, אז איפה, מתי אתם עושים את זה? ביום הזיכרון עצמו, זה עוד שבוע וחצי יום הזיכרון. אנחנו נעביר לך קישור שתוכלי לראות. אתם, תראה, אני רציתי להראות לכם כמה דברים עוד. אם יש לכם זמן? כן, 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 בטח. נשמח. מה זה? זאת הקופסה? איזה קופסה? וואו. מה זה באמת? וואו, אז ספר תורה? אתה באמת לא יודע? ספרי לנו. אתה ממש... אוקיי, הדתיים יודעים את זה מיד. כן. זה קופסת אתרוק. אוקיי. אבל הסיפור ככה. תראה, אני לא ידעתי כלום. אבל בחומר שהיה במחבור, היה גם כן הקופסה. אז לקחתי. לא ידעתי כלום. אבל התברר שזה קופסת אתרוק, מעץ זית, נעשה על ידי תלמידים בבצלאל. אבל איך זה הגיע? לסבא שלי בכרוננן. עלי זה מפלסטינה. כן. סבא שלי היה די מסודר.
היה לו קרקע, וכל הכפר עבד בקרקע להוציא טוף, כדי חומר, כדי לחמם את הבתים. והיה לו חנות, וסבתא שלי מכרו דברים. הוא גידל דבש, ובמקום לתת דבש, הוא מרח את זה על הידיים, וילדים ליקקו את זה, אז הוא אמר, זה שמעתי מאיזה עיקר בצפון, אחרת לא ידעתי. ואז הילדים אמרו לאמא, יאללה, רוזנבאום יש לו דבש טוב. תראי, אז קנו, זה יחסי ציבור יוצא מן הכלל. אז הסבא היה מאוד דתי, הוא תרם לפי העיתונות שאני קיבלתי, גם כן מאחד של הכפר, הוא תרם פרוכת, הוא תרם ספרי חומשי תורה, הכל, יש לי עוד כמות של... וגם כן, דיברו על ציונות, סבתא שלי היא רקמה בעברית, והיא הייתה ציונית, אז היה הקונגרס הציוני, אז כנראה או הוא הלך להאק להשתתף, וזה, אני לא מצאתי את זה, או הוא תרם. עכשיו, בתרומה צריכים להגיד תודה. אתם, צעירים, כבר לא כותבים תודה שאתם מקבלים מתנה, אפילו כסף בבר מצווה. אתם שוכחים, רק מקבלים את המעטפות וזהו. לא, ככה לא עושים את זה, כותבים תודה. אז מהקונגרס הציוני שקיבלו תרומה, אז שלחו את הקופסאות. אבל יש כל מיני קופסאות, קופסאות פשוטות, ישר לעניין, או קופסאות כאלה יפות. זאת אומרת, זה לפי התרומה אתה מקבל התודה. אז ככה אפשר לדעת שסבא שלי נתן תרומה יפה. כן. וואו, איזה סיפור יפה. וזה הכתר, כתר של השיחה שבקורונה. וואה. כתוב למטה רוזנבאום. אני אשלח לכם את זה באימייל. כן, נשמח. מה זה גלויה? תראה, זה כרטיס הביקור. זה אקס ליברס. אתם יודעים מה זה? לא. ליברה זה ספר בלטינית. זאת אומרת, עכשיו זה כבר לא קיים, אבל בזמנו שאתה לקח את הספר ממני, שמתי את הכרטיס שלי בתוך הספר. אז אני בטוחה שאתה יכול להחזיר לי. כן, וואו. אז האקס ליברס זה מאוד מסודר, זה עם כאן את העץ של הורדים, רוזנבאום. הנחש זה מתייחס לרוקחות, לרפואה. את הווזות לניסיונות של הרוקחות. וזהו, והמגן דוד שייך לציונות בעצם. אבי היה חבר של הסטודנטים, ארגון הסטודנטים היהודי ישראל, יהודי. וזהו. על זה כתבתי הרבה, ואלה, האקסטריבס היו בתוך הקופסה, כך אני הבאתי את זה מהולנד ארצה, בתוך קופסה גדולה שאף פעם לא הסתכלתי על זה. וואו. מדהים, איזה זיכרונות. כן. אז יש הרבה מאמרים כתוב בעיתונות, והרבה אנשים שאפשר לראיין אותם, לא תמיד יכולים לדבר, שהם לא רגילים. כן. אני כבר מזמן בניתי את ההרצאה שלי, וקל לי יותר. כן. טוב, וואו. אז מותר לי לשאול מה אתה עושה? אני כיום גר בגוש עציון. כן.
אני עובד בתנועה, בעצם זו תנועה שמקדמת ציונות של היום. מקדמת? מה? ציונות. כן. וזה אחד הפרויקטים, בדרך כלל ביום הזיכרון לשואה, אנחנו עושים הרצאות בתוך האוניברסיטאות, בגלל שעכשיו הן סגורות, אז אנחנו עושים את זה מרחוק. כן. אז זה אחד הפרויקטים. אני, תראה, אם אתה מחנך? אשתי מחנכת, למען האמת. מה למדת? למדתי מזרח תיכון ומדעי המדינה. אוקיי. יפה מאוד. אני חושבת, הישראלי, גם כן הבן שלי, הוא חילוני לגמרי, הוא לא יודע, אבל הם הולכים לא שומרים, בקושי יודעים, כמו שאמרתי, קודם כל קידוש, ואחר כך את הברכה לנטיית ידיים, חלה, להישאר על יד השולחן. אני אתן לך דוגמה. פעם אחת, הבן שלי, הוא היה במכון מאיר, הוא הביא תמיד חברים הביתה. חבר'ה שחזרו לתשובה, כן? אז יום אחד פגשתי את השגריר ההולנדי, גוי. אבל הוא אמר, אני רוצה לדעת מה הישראלים חושבים, איך הם מתנהגים. אז אמרתי, אין בעיה, תבוא יום שישי. אז הוא הביא יין כשר כמובן, יש אפשר לקנות יין לא כשר בארץ, אבל הוא דאג לכשר, וזהו זה. והבן שלי דתי, אז אנחנו עשינו קידוש, היה לו כיפה, רחצנו ידיים, הוא רחץ ידיים, חלה, הוא שתק, לא דיבר, שבדרך כלל לא מדברים אחרי נטילת ידיים, וזהו, שיחה, דיברנו, וזהו. הבן אמר לי, הוא לא הולך. וזה נשאר, זה נשאר. אז דיברנו, אז הוא אמר, כן, הוא אמר, זה קצת מאוחר. אמרתי, כן, אתה יכול לקום? הוא אמר, לא, אני לא יכול לקום. אמרתי, מה? הוא אמר, אני למדתי על יהדות. ויש עוד ברכת מזון. נכון. אז עשינו ברכת מזון. אבל החילונים צריכים ללמוד את זה מגוי. נכון. הוא ידע את המנהגים, הוא למד את זה. והוא אמר, אני מתנהג כמו שזה. יש איזו מילה, תעשה כמו שהבן אדם אחר, תעשה גם כן אתה. כן, כן. לא זוכרת את הביטוי. כן. הוא לקח שיעורים ולמד, וזהו. למה הילדים בבית ספר רגיל לא לומדים, לא לומדים את המנהגים? צריכים לאכול את המצות לפני פסח. אבל בין פורים ופסח לא אוכלים מצה. עלי המצה יש בערב פסח, בסדר, הברכה שחיינו והגענו לזמן הזה. אז למה לאכול? אני באמת, מבחינת חינוך, אז יפה שעושים אבא שבת, אמא שבת, את הכל וזהו, אבל תלמדו, יש לכם יופי של היהדות מאוד יפה. נכון. יש הרבה דברים יפים. נכון, אחד הדברים... מה? אחת התופעות המצערות בארץ זה שיש הרבה אנשים שמתנגדים ליהדות, הם קוראים לזה הדתה ומשתמשים במילים נגד היהדות, גם בתוך בתי הספר, זה ממש סוגיה. תראה, אני לא יודעת, תראה, קודם כל הוריי נספו בכלל שהם יהודים, והם לא היו
אורתודוקסים, שומרים, אני לא יודעת אפילו אם אמסטרדם היה קשרות, אני לא יודעת, סבתא שלי כן. אבל למה יש הרבה דברים יפים, לא המותר ואסור, אבל אני עדיין קשה לי שאם אפילו בן דוד שהוא מתחתן עם שקסה, עם גויטה, זה כואב לי, כואב. או שהיא תבוא ליהדות וזה לא כל כך קשה. יש הרבה חברות שהם התגיירו, הפכו להיות יהודים. אפילו שהבעל לא כל כך שומר, אבל איכשהו צריכים להמשיך.